שאלה טובה, האם יש בדור צדיקים נסתרים? צריך להבין רבותיי, כבר על עם ועדה, אני מודיע מפה לכולם, שבכל דור ודור ישנם 36 צדיקים שעליהם העולם עומד. 36 צדיקים. ובלי אותם 36 צדיקים, לא היה העולם יכול להתקיים. הצדיקים האלה הם נסתרים, אף אחד לא יכול להצביע עליהם, הם לא הולכים עם כובע ושטריימל וכלום. אלא אנשים פשוטים מאוד, עם חולצה ציצית, נכנסה ו... <clears throat> עם חולצה וציצית, זהו, וכיפה גדולה. אנשים פשוטים מאוד, מאוד מאוד פשוטים. בזמן הבא על שם טוב הם היו שואבי מים, חוטבי עצים, סנדלרים, חייטים. היום הם כמובן כנראה הם שומרים באיזה בית ספר, שומר בבית ספר, שומר על יישוב, שומר בבנק, יכול להיות שגם מטטר חובות, כן, עובד באיזה סנדלריה או באיזה אה, מתפרה או כשהמטופר כפתורים או משהו, פקיד פשוט הכי פשוט שבבנק. ובעיני העולם הם האנשים הכי פשוטים שיש. איש לא, איש לא מנחש מי הם באמת ואי אפשר גם להצביע על אחד כזה. וגם הם חפצים בהסתר הזה, הם מקווים שאיש לא ידע. הצדיקים האלה עולים בעולמות ושואלים שאלות, הרמב״ם את רש"י, את המגיד, את רבינו נחמן, שואלים שאלות ומקבלים תשובות ופועלים על פי זה. הם בעצמם יודעים מי הצדיק נסתר, הם מכירים אחד את השני על ידי מחשבה, אבל אף אחד מהעם לא יכול להצביע עליהם. לכן כשאומרים לך זה צדיק נסתר, אה, כן? צדיק נסתר, כן? מה, איך אתה יודע שהוא צדיק נסתר? אה, אני ראיתי... אה, אתה לא יודע כלום. אף אחד לא יכול לנחש. לכן תחפשו את הצדיקים הגלויים, כן? כמו מרן הרב קנייבסקי, מרן הרב יצחק יוסף, ועוד ועוד. ללכת לקבל מהם ברכות. הבנתם רבותיי? דרך אגב, כשהמגיד מזרצ' היה חולה, מי ש... כן? אז זה... אה, הוא ככה... מי ששימש אותו, זה, כן, במהלך הלילה, זה היו הצדיקים הנסתרים. והתלמידים, הרב ברוך הוא מבישבוש, ביקש מהם לא לדבר עם אלה שמסיקים את התנורים. לא לדבר איתם. שום מילה, לא להעביר איתם, שום מילה. כן, ה, הוא לא, הר, הרבי אמר, לא להעביר איתם, לא לדבר איתם. כן, ככה מגיד מזריץ' אמר לתלמידים שלו. הצדיקים האלה היו באמת מסיקים את התנורים, את התנור של, של המאגני מזריץ' והם לא מדברים עם כל אחד, אבל אם יש מצב שאדם יכול לשמוע אותם, לשמוע אותם, כן, אבל גם הוא צריך להיות צדיק גדול, כן, ברמה שלהם, ככה. הרי הם יודעים את השער פוסקים הכל הם יודעים, אין דבר שבתורה שכמעט הם לא יודעים, אין דבר כזה. על כל פנים, באחד הלילות, היה תורו של שני, רבי שניאור זלמן מילדי, כן, מי שלימים ייסד את חסידות חב"ד. הוא ישב בבית מדרש ליד החדר של המגיד כדי לשמש אותו. שתבינו, הצדיקים היו רק מסיקים את התנור, הם היו יודעים בדיוק את החום שהמגיד צריך. טוב, אז הוא ראה איזה שתי חוטבי עצים פשוטים נכנסים, ככה מבעירים עצים, והוא הבין שהם, הוא הבין ככה ברוח הקודש, כי הוא היה צדיק גדול, הרב, הרב זלמן. יש ניאור זלמן מלאדי, כן, תראו את הכתבים שלו, 300 שנה אתה צריך לקרוא אותם, גם להספיק. והוא הבין שאלה צדיקים נסתרים, הוא באמת יכל להבין. והם הניחו כמה גזרי עצים בתנור, והתיישבו להסתכל באש, זה היה היום חמישי בלילה, ערב פרשת ראה, והם התחילו לדבר על פרשת שבוע. ואמר אחד לשני, אני לא מבין, מה כל כך גדול בזה שאברהם אבינו, כן, עקד את יצחק בנו, מה כל כך גדול בזה? אם אני הייתי שומע את הקול של הקדוש ברוך הוא שמצווה עליי להקריב את הבן שלי? מה, אני לא הייתי רץ לעשות את זה? תן לי לשמוע את הקדוש ברוך הוא, אני... גם אני אעשה את זה. טוב, שתק השני ככה איזה דקה ארוכה, ואמר לו, אתה יודע למה היית עושה ככה? מפני שיש לך אבא, אבא, אברהם אבינו, שלימד אותך להיות מוכן להקריב הכל הקדוש ברוך הוא. אבל לאברהם אבינו, איזה הבעיה? עובד עבודה זרה? אברהם אבינו הבין את זה מעצמו, ונתן לנו, ורכש לנו את הפעולה הזאת, להקריב את הקדוש ברוך הוא. אם לא, לא היית כזה. טוב, אז רבותיי היקרים, אנחנו רואים מי זה צדיקים נסתרים. אין לנו השגה. אבל, אבל רבי זלמן שניאור, ידע מי זה צדיק נסתר. כן? ידוע שהוא בסוף, מה זה בסוף? הצדיק ענק. קודש קודשים, חזק וברוך.